מי מתעסק כאן עם JavaScript בכלל? אוקיי, מי מתעסק עם Backbone, או התחיל לאחרונה, שמע, מכיר, הגיע למפגש הזה בגלל Backbone? אוקיי, הרוב. טוב. של הסרטון הזה, כן. מישהו יודע איך קוראים לסרטון הזה, או איזה שיר מתנגן כאן? Echoes, כן, טוב. אז זה גם השם של הנגן הזה, אבל לא בשביל זה פתחתי את הנגן הזה. אני רק אעשה איזשהו סיינינג קטן. אופי אינטרנט פועל. קיבלתי את הפלייליסטים. אני רוצה להראות איזשהו וידאו ממש ממש קטן. מדגסקר. מישהו ראה את הסרט מדגסקר? 1, 2, 3, ראיתם? סבבה. מדגסקר. Sacrifice. יש דמות שאני מאוד אוהב במדגסקר, נקראת קינג ג'וליאן. קטע קטן, ממש כמה שניות. Make a small sacrifice to my good friends, the water gods, in the volcano. What does that do? What does that do? Excellent question. My sacrifice goes in the volcano, then the friendly gods eat up my sacrifice. Very nice. Thank you for the sacrifice. You can have another sacrifice. You know, if I didn't offer today, you can prepare yourself to tell me you have another sacrifice. I don't want another sacrifice, okay? Look at you, it looks skinny. Don't think I had a doctor, clear? כן, אז זה היה הקטע. איך הוא מתחבר לנושא של היום, אנחנו נגיע לזה בהמשך. אוקיי, אז... אז שלום לכולם, היום אנחנו בעצם נדבר על כל היוזר אינטרפייס שראיתם כרגע, זה נקרא באמת אקוספלר, זה ה-URL שלו, אקוטיוב, והוא למעשה נגן שכולו מבוסס על בקבון, ואומנם אני אראה אולי סניפטים קטנים של קוד, אבל אני רוצה היום כן לדבר על דיזיין, החלטות דיזיין שלקחתי כשפיתחתי את הנגן הזה, והחלטות ארכיטקטורה ש... ביצעתי עם ספריית בקבון. אז שוב קצת חזרה על מי אני. שמי אורן פרחי, אני מוביל לטכנולוגיה של קבוצת הג'אבסקריפט בתיקל. מפתח בג'אבסקריפט משהו כמו 6 או 7 שנים, עם בקבון כמעט שנתיים. בתיקל אני מריץ מפגשים של הקבוצה, אנחנו משתפים שם קוד, דנים על בעיות סוגיות שונות. ומפתחים לאורך השנה בטרנדים שקיימים בעולם הג'אבסקריפט. זה לגבי תיקל ומי אני. ולמעשה את Echoes, את הפלר הזה בעצם התחלתי כשרציתי להיכנס קצת יותר לתוך בקבון ולהבין איך הוא יכול לשרת אותי, ואיך אני יכול להכיל עליו החלטות דיזיין וארכיטקטורה כשניגשים לפתח אפליקציות בכלל, קטנות או גדולות כאחד. וזה גם הייתה איזושהי כניסה להכנה של וורקשופ שאנחנו מרצים בתיקל ככניסה לבקבון, אינטרודקשן לבקבון, ולמעשה רציתי להתחבר לאיזשהו API REST-y שיעבוד טוב עם בקבון, ורציתי לשלב את זה גם עם מה שאני מאוד אוהב לעשות, זה מוזיקה, לשמוע, לנגן, אז יוטיוב באמת אפשר לי לעשות את החיבור הזה, ולמעשה בעצם ככה נוצר Echoes. כנגן סוג של מדיה פלייר כזה, אני בעבודה, מלבד זה שאני עובד ומקודד, אם המעביד ישמע אותי, אני גם שומע הרבה מוזיקה בנגן הזה, אני יודע שיש כאן חברים בקהל, מישהו שומע באקוז מוזיקה במהלך האחלה נאור. אוקיי, אז לפני שנצלול קצת לתוך בקבון, זה איזשהו משפט. שמצאתי באינטרנט, הוא לא קשור לספרייה בקבון בכלל, הוא קשור לבקבון האמיתי של הבן אדם האנושי.
אבל הקשר שלו בעצם אליי, איך המשפט הזה, איך אני התחברתי אליו, הוא למעשה, אני משליך אותו ככה. כשאני מפתח בבקבון, אני אומר שאם משתמשים בבקבון בספרייה בצורה נכונה, אז אפשר באמת להגיע לרמה מסוימת של הפרדה, כשרוצים להגיע להפרדה של מודולים כאלו ואחרים בתוך אפליקציה, מה שגורם לאפליקציה שלנו להיות מודולרית, להיות הרבה יותר סקייד וקלה לתחזוק וגמישה לפיתוח, לוספה של פיצ'רים או הורדה אם צריך. אז זה המיינדסט שלי כשאני ניגש לפתח עם בקבון. ועכשיו אנחנו בעצם נצלול פנימה לתוך אקוז. זה למעשה מבנה הספריות והקבצים שנמצא בתוך אקוז. מבנה סטנדרטי של כל כמעט MVC מסוים, כאשר אם נתמקד בתיקיית ה-JavaScript, אפשר לראות שיש לנו פולדר של collections, יש לך את כל הקולקשנים שאני עובד איתם ב-Echoes. יש לי ספרייה של libs, מכילה איזשהו third party כמו jQuery, require.js, underscore, כל מיני פלאגינים שאני יכול ורוצה להשתמש בהם. יש לי תיקייה של views שמכילים בעצם את כל מה שמתרנדר למסך שאנחנו תכף נראה. בתוך views כן ראיתי את הדבר הנכון לחלק את זה, את ה-views לפי נושאים, כלומר views שמטפלים בתצוגה כלשהי של מידע שמגיע מיוטיוב, הגדתי בתוך תיקייה של יוטיוב, מה שקשור לפייסבוק בתוך תיקייה של פייסבוק וכן הלאה. אז אחרי שארגנתי את כל התיקיות ואת כל הספריות השונות, בעצם שאלתי את עצמי, אוקיי, איפה אני מתחיל באפליקציה? בכלל, כשאני מגיע ללקוחות או לחברות, תמיד כשאני מגיע לבדוק את הקוד או לפנות איזושהי משימה, אני רוצה לדעת מאיפה האפליקציה שלי מתחילה. אז לצורך העניין הזה, השתמשתי ב-Echoes בספרה שנקראת Require.js, זו ספרה שלמעשה נותנת לי Dependency Management. זה אומר שאני יכול, כמו ב-Java או כל שפה אחרת, לבצע איזשהם אימפורטים של תלויות בקבצים אחרים שהאובייקט שלי רוצה לרשת מהם או להשתמש בהם, ואני יכול פשוט לכתוב את האובייקט הזה בפייל אחד. אז זה מה ש-Require.js נתן לי בפרויקט הזה. מלבד העובדה שהוא נתן לי את האופציה לעשות איזשהו בילד שמאחד את כל הקבצים שמפורטים כאן בפרויקט לקובץ אחד, גם לעשות מיניפיי ל-CSS'ים, בעצם לעלות לפרודקשן קובץ JavaScript אחד מאוד lightweight, כך שהפרפורמנס יהיה מהיר יותר. וב-Require.js הקונבנציה היא מאוד פשוטה, כאשר מתחילים אפליקציה אפשר להפנות בשורה הקטנה כאן ל-Require.js את קובץ הקונפיגורציה שממנו Require.js ייתן את הקונפיגורציה של האפליקציה, והקובץ הזה למעשה מכיל פניות לכל מיני ספריות מסוימות ונתיבים לקבצים מסוימים. ולמעשה, מה שבעצם אחד הדברים חשובים בקובץ הזה, זה נקודת ההתחלה של האפליקציה. שוב, מאיפה אני מתחיל את אקוז, וזה למעשה ערך הדפס, זה key שמכיל array עם אובייקט אחד, שאומר בעצם איפה האפליקציה שלי מתחילה, והיא מתחילה בקובץ שנקרא main.js. אז אחרי שעשיתי סטאפ גם לדבר הזה, שאלתי את עצמי, אוקיי, אם יש לי כבר views, models, collections, איך אני גורם להם לעבוד ביחד? איך אני גורם לאפליקציה לעבוד באופן כזה שהיא לא תישבר, שאני אוכל להוסיף לה פיצ'ר עם מתי שאני ארצה, ממש במינימום זמן של עבודה. רציתי בעצם להבין מה הסוד שמפתחים ופונים לעשות אפליקציה מסדר גודל גדול. ולמעשה אחרי חיפושים באינטרנט וקריאה קצת על ארכיטקטורה של פרונט-אנד וארכיטקטורת תוכנה בלבד, מצאתי איזשהו אמרה שגם מופיעה באחד אחד המצגות של פול אייריש או עדי אוסמני, וזו אמרה של בחור בשם ג'סטין מאייר. הוא למעשה היוצר של ספריית MVC, אחת הראשונות שהייתה קיימת בשוק, נקראת JavaScript MVC, והוא בעצם מצא את התשובה, את הסוד לאיך לבנות אפליקציה גדולה. בעצם הסוד מאוד פשוט, הוא אומר, אל תבנו אפליקציה גדולה, תחלקו אותה לחלקים מאוד קטנים, ככה שתוכלו לבדוק את החלקים האלו, לעבוד עליהם אפילו גם כשהם לא בקונטקסט של אפליקציה.
ולאחר מכן תוכלו להרכיב את החלקים הקטנים האלו לכדי אפליקציה גדולה, ככה שהם יעבדו אחד עם, עם השני. אז דוגמה לחלק קטן, חלק קטן כזה שאפשר לבדוק אותו בתוך אקוס, חלק קטן כזה שזיהיתי, זה למעשה יחידה אחת של וידאו. למעשה וידאו בודד שמתקבל בריספונס מ-API של יוטיוב. זיהיתי אותו בתור איזשהו מודל של בקבון, זה פשוט איזשהו חתיכת ג'ייסון שמכילה את הטייטל של אותו וידאו, את ה-URL שלו, את ה-ID, כמה זמן הוידאו הזה מתנגן ועוד מידע כזה ואחר. אז זה חלק שזיהיתי אותו בתור מודל מאוד קטן שאני יכול לבדוק אותו ולקשר אליו את חלק מהמידע שמגיע לתוך אקורס. החלק השני שכן זיהיתי מבחינת הוויו זה בעצם את אותו תצוגה של הוידאו, איך הוידאו הזה יוצג לי באקורס. אז למעשה התצוגה זה שוב איזשהו סניפט של HTML שמתחבר לחלקי דאטה מסוימים מתוך הג'ייסון, זה טייטל, דוריישן, התמונה שאתם רואים וכן הלאה. ואת החתיכה הזאת בעצם חיברתי לתוך אובייקט של Backbone View. ולמעשה, מה שקרה כאן זה בעצם חיברתי איזשהו אובייקט של View לתוך אובייקט של מודל ויצרתי את החתיכה הזאת שראיתם. מה שנתן לי בעצם ליצור, לעשות ריוז לאובייקט הזה, לאותו אובייקט של יוטיוב אייטם מדיה. ובעצם הריוז בו הוא מכיוון שה-API של יוטיוב מחזיר מערך של אובייקטים כאלו, אז אני יכול לעבור באיטרציה למערך ולהשתמש באותם views ומודלס שיצרתי ליוטיוב אייטם הזה ולרנדר את כולם. אז דוגמה נוספת לעוד חלק קטן שזיהיתי באפליקציה, אם אתם רואים, זה החלק של סוג של פייג'ינג. ה-API של יוטיוב מחזיר בדיפולט 25 תוצאות, אני הקטנתי זה ל-24, ולמעשה רציתי לעשות מנגנון של פייג'ינג. אז בעצם מה שזיהיתי כאן זה ההתחברות של ה-view הזה, של מספרים, של תוצאות, כמות התוצאות שחזרו בקוורי שלי. שחיברתי אותם למודל כולו שמביא את כל התוצאות מיוטיוב. שהמודל הזה מכיל גם את ה-JSON שראינו לפניכם, את כל הארי הזה של ה-JSON של הוידאוים, ועוד מידע נגיש אחר. אז זה חלק נוסף שכן זיהיתי באקוס שיכולתי ליצור ממנו חתיכה יותר קטנה. ולמעשה, שוב, נוצר החיבור הזה בין מודל פשוט, חלק מאוד קטן, לביו פשוט ומאוד קטן. אני חוזר לתמונה הזאת של בקבון שאומרת, כשמשתמשים בבקבון, נכון, אז הוא עושה לנו את ההפרדה הזאת. וזאת ההפרדה שאני מדבר עליה, הפרדה של חלקים מאוד קטנים. אז רציתי להמשיך הלאה ולהבין מה אני רוצה שאקו זה יעשה בשבילי. אז הגעתי לנושא של הצגת תוצאות חיפוש מ-API של יוטיוב. אז מלבד תוצאות החיפוש, רציתי את האופציה הקלה להבחין בין לנגן וידאוים ללנגן פלייליסטים. ממשק הקודם של יוטיוב זה לא היה כל כך ברור לעין, כי היה שימוש ב... היה צריך לפתוח את הפילטר ולבחור משם פלייליסט. זה לא היה כזה נוח, רציתי את חוויית המשתמש של ממש מדיה פלייר. אז כמובן רציתי גם לנגן את הוידאוים, כל וידאו שנבחר, אם זה וידאו אחד או אם זה פלייליסט, רשימה של 200, אם לא יותר, וידאוים. דבר נוסף שעלה בהמשך זה לחבר את המשתמש שלי ביוטיוב, שכבר יצרתי בו פלייליסטים ויצרתי בו, העליתי אליו אולי סרטים, לחבר אותו לתוך אקוז, ככה שאני אוכל לראות את כל הפלייליסטים ולנגן אותם בתוך אקוז. פיצ'ר נוסף שהכנסתי לא מזמן זה בעצם לייק של פייסבוק. רציתי לשתף את החברים שלי בפייסבוק באותו שיר או באותו וידאו שמתנגן אצלי כרגע באקוטיוב, ככה שהם יוכלו גם להיכנס אליו ישירות לתוך אקו. אז שילבתי גם את פייסבוק וכמובן יכולות אנליטיקס של גוגל אנליטיקס כדי לראות כמה כניסות יש לאקוז או כמה פעמים התנגן שיר כזה או אחר. והפיצ'רים עוד גדלו וגדלו ויש לי עוד בסטאק מלא פיצ'רים שאני רוצה לפתח, אבל אין לי זמן אליהם. אז בעצם כשהפיצ'רים גדלו וגדלו הבנתי שאני צריך ארכיטקטורה מסוימת לאיך אני מסדר את הקוד, איך אני מארגן את הפלואו בקוד שלי כך שאני אוכל להוסיף באמת את החלקים הקטנים האלו בקוד.
וציירתי כאן איזושהי דיאגרמה שמנסה להסביר את, את כל הסדר שנמצא בתוך אקוז. אז למעשה, דיברנו על המודל ועל ה-view של אותו YouTube item. אז הבנתי שאם אני יכול להתייחס ל-YouTube item כיחידה בודדת, אני אוכל להתייחס גם ל-Echoes כיחידה בודדת. בעצם לומר של-Echoes בתור נגן יש מודל משלו. יש לו מידע מסוים שהוא יכול להחזיר לי, ואני אוכל בתור view כלשהו להציג את המידע הזה. זה יאבד לי את הקונטקסט. עכשיו, המודל של אקוז בתוכו מכיל עוד תת מודלים או תת קולקשנים שכל אחד מהם הוא יחידה מאוד קטנה ששוב אני יכול לבחון אותה, אני יכול להריץ אותה בדף אחר לגמרי, וכל יחידה כזאת אחראית בעצם להביא מידע אחר מסוים שקשור באופן כללי לכל המודל של אקוז. מצד שני, יש לי את הוויו של המודל הזה של אקוז שהוא מכיל איזה שהם סאב-ויוז, שהם גם אולי מכילים בתורם עוד סאב-ויוז, איזשהו ויו שהוא מקונן בתוך עצמו. כאשר כאקספשן יש לי, הוויוז הירוקים הם ויו שהם ויוז שהם מוצגים לאורך כל חיי האפליקציה, כאשר הוויו שמסומן בצהוב זה ויו שהוא משתנה. אני אגיע לדבר הזה ואני אסביר אותו קצת יותר לעומק. ולמעשה הוויו מקבל איזשהו רפרנס למודל של אקוז, והוא בוחר בעצם מה להציג ואיזו אינטראקציה להדביק לנגן הזה. בנוסף, יש לי את הראוטר באקוז שהוא משמש לי סוג של מפה. הוא יכול להגיד לי לאן אני יכול לשייד בתוך אקוז ומה אני אראה בנקודת זמן מסוימת לפי ה-URL בתוך אקוז. אז הראיתי לכם בתחילת ההרצאה את הנושא של את ג'וליאן, אז אני רוצה להראות אותו שוב. עוד כמה שניות של סרט. Gods eat the sacrifice, they are grateful. They give me some of their water. And then I give it to them. What? Does it work? No! I mean, yes! Well, Morris? Yeah, it's 50-50. כן, אז עכשיו אני יכול להסביר את הקשר באמת למדגסקר. מה שקינג ג'וליאן אומר, מה ששואלים את קינג ג'וליאן זה, אומרים לו, אין לנו מים, אנחנו רוצים מים. ואיך הם בעצם רוצים להבין איך הם יכולים לקבל את המים. אז הוא אומר להם, אתם תיתנו לי איזשהו קורבן, שזה במקרה הראוטר שלנו, הם ייתנו לנו, ייתנו למודל איזשהו קורבן, לקינג ג'וליאן הם ייתנו איזשהו קורבן. קינג ג'וליאן אומר שהוא ייתן את הקורבן הזה לאלי המים ששוכנים שם איפשהו בהר הגעש. ואז בגלל שהם כל כך חסירי תודה, הם נותנים לו חזרה מים, והוא ייתן את המים האלו חזרה לאנשים, לחיות בסרטון הזה. אז למעשה המנגנון הזה, החזרה הזאת של איפה אנחנו מציירים את הוויו שלנו ואיפה מתעסקים עם הדאטה, זה שוב הנושא של ההפרדה שאני ראיתי לנכון לעשות באקוז. כל דבר צריך להיות בעצם מופרד בתוך תחום החיות שלו. אם אני מתעסק עם דאטה, אני מתעסק רק עם מודלים. כל מה שקשור לדאטה מסוים, אם זה שם, אם זה תמונה, כל מה שיכול לציין באופן כלשהו מה שאני רואה בעיניים, צריך להיות במודל, או לפחות כדאי שיהיה במודל, כדי שאני אוכל לעשות בו שימוש חוזר, או שאני אוכל להשתמש בו לצרכים אחרים. אז אני רוצה לצוא פנימה לתוך אקוז מודל ולהסביר אותו קצת. אז אקוז מודל מכיל לי, כמו שאמרתי, מספר תת מודלים וקולקשנים, כאשר השניים שמצוינים בכחול אלה המודלים שבעצם פונים ל-API של יוטיוב, בין אם זה לעשות קווירי לוידאו או לפלייליסט, או בין אם זה להתחבר ליוזר שלי או ליוזר שלכם ביוטיוב. כאשר הם בתוכם מנהלים איזושהי לוגיקה של הקוד, איזשהו ביזנס לוג'יק שיודע לאבד את המידע הזה ולמסור אותו, לזרוק איזשהו איבנט כאשר הם משנים את המידע הזה. לצד המודלים והקולקשנים האלו, יש לי עוד מודלים וקולקשנים, כאשר מודל אחד מהם זה הווידאו פלייר, שהוא בעצם מכיל בתוכו איזשהו מידע מסוים שקשור לוידאו שמתנגן כרגע ברקע או לפלייס שמתנגן ברקע.
ויש לי מודלים או אטריביוטס קטנים נוספים שנמצאים על, ממש על המודל עצמו או כתת מודל שוב בתוך אקוז מודל. אני יודע שאתם רוצים לראות קוד, אז כל הסיפור הזה בעצם תכף הגיע אליו, איך הוא נראה לפני זה. כמו שעוד דבר מאוד חשוב לפני שאני אגיע לקוד, שני המודלים שמתחברים ליוטיוב, הם נותנים לי בתור ריספונס, JSON ריספונס, כי זה מה שביקשתי, בדיפולט הם מביאים XML, ולמעשה מה שאני רוצה להראות כאן שהריספונס, ה-JSON היא שמגיע מיוטיוב, מתחבר באופן אוטומטי על ידי בקבון לתוך המודלים ודואג לה גם לזרוק איבנטים. ואיך זה נראה? בעצם ככה המודל שנראה, הגדרה פשוטה, מינימליסטית, זה האקוז מודל שלי, יש לי שלושה מודלים, יוזר, יוטיוב ופלר מודל. לגבי שאר הפרמטרים אני אגיע אליהם קצת אחרי כן. כאשר את השלושה מודלים האלו, אני בעצם יוצר אותם כשאני מפעיל את הקונסטרקטור של אקוז. שאלות לגבי אקוז מודל, לגבי מודל בכלל, אם יש, זה הזמן. כן, הם מקוננים. כן. השאלה הייתה אם יש לי רק שלושה מודלים. כן, אז יש לי רק שלושה מודלים, כאשר המודלים האלו גם מכילים בתוכם קולקשן אחד ועוד איזה שהם שני מודלים, שדואגים להביא איזשהו מידע לגבי השיר שמתנגן, או לגבי מידע לגבי פלייליסט שבחרתי, אם זה רשימה של שירים והתמונות שלהם וכן הלאה. אז אחד האתגרים שבעצם היו לי כשבניתי את אקוז מודל, היה בעצם האפשרות לעשות איזשהו פרסיסטנט למצב שקיים כרגע באפליקציה. כשאני מדבר על פרסיסטנט, אני מדבר על איזשהו סטייט שאומר איזה שיר מתנגן כרגע, מה הערך האחרון שחיפשתי, מה המשתמש שהתחברתי איתו, והאם מותר לו עדיין להיכנס לתוך אקוז, ועוד כל מיני פרמטרים מהסוג הזה. ולמעשה רציתי איזשהו חיבור ל-local storage. ראיתי שיש פלגינים שבעצם מתחברים לבקבון וכן שומרים ב-local storage את המידע של מודלים וקולקשנים, אבל הם היו tightly coupled, מאוד מחוברים לנושא הזה של REST. הייתי חייב להפעיל REST כדי להשתמש בפלגינים האלו. אז בעצם ככה יצרתי את Backbone Safe, זה פלגין שנמצא ברפוזיטורי של Backbone, והוא למעשה פתר לי את הנושא הזה שהוא פשוט משקף את המידע שנמצא במודל או בקולקשן ל-local storage, כך שאם אני אעשה איזשהו refresh או שאני אכנס עוד כמה ימים והמשתמש לא מחק את המידע הזה מהדפדפן שלו, אז המידע הזה יטען חזרה לתוך אותו מודל שהגדיר אותו. ועוד אחד המטרות שרציתי להשיג ב-backbone safe, מלבד השמירה ב-local storage וחוסר תלות ב-REST API, זה הגדרה מינימליסטית שמרחיבה את בקבון ולא דורסת איזשהן מתודות של בקבון. כלומר, רציתי שהאפליקציה תעבוד גם אם אני אבחר לא להשתמש בבקבון סייף. ולמעשה ההגדרה היא כזאת, אני מגדיר איזשהו ממבר שנקרא סייף, ואני פשוט נותן לו בתור סטרינג איזשהו יוניק קי שאני יכול לבחור אותו, יכול להיות דינמי, וזה מה שצריך כדי להשתמש בבקבון סייף. יש לו הגדרה שהיא קצת יותר מתקדמת, וזו האופציה היום, אם לבחור האם אני רוצה שבקבון סייף יטען את המידע הזה מראש כשאני מבצע אינסטנס חדש למודל שלי, או שהוא לא יטען אותו. יש פיצ'רים נוספים שאני כן רוצה להכניס, כמו התממשקות למנגנון הפאץ' והסייף של בקבון מודל. אתגר נוסף ש... סליחה, כן. יכול לחזור לשתי פשוטים מהדורים? כן. מה הדבר נוסף שם? הדבר נוסף הוא פרמטר שנקרא Reload. פשוט זה פרמטר בוליאני, שאומר האם אני רוצה לטעון את המידע ששמור ב-local storage של אותו מודל ברגע שאני עושה אינסטנס חדש למודל, או שאני לא רוצה לטעון אותו. פשוט. זה ממש היה חזרה. מה השאלה? מאיזה גרסה? מבקבון 9.2?
בראוזר? כל בראוזר שתומך בעצם באובייקט של local storage, אז Backbone Safe עובד איתו. סליחה? טוב, אז אתגר נוסף. אתגר נוסף שבעצם התמודדתי איתו זה בעצם תקשורת בין שני מודולים. הרבה אנשים שואלים אותי, ואני גם רואה שיחות ברשת, איך אני מתקשר בין שני מודולים נפרדים לגמרי. יש לדוגמה את התוצאות חיפוש שמציגות וידאו בנפרד, יש את הנגן וידאו שהוא מודול אחר לגמרי, שלא קשור בכלל לתוצאות חיפוש, יש את הנושא הזה, את המודול שמציג את המידע על אותו וידאו שמתנגן כרגע. אז איך אני בעצם מתקשר בין המודולים? והקו שאני דובק בו זה תמיד להתקן את המודל, כל view מעדכן את המודל שהוא קשור אליו, והמודל מטבעו בבקבון זורק event של change, ומשם אני פשוט נותן למודל לעשות את הלוגיקה של להתקן את מי שצריך. זה אומר שכל מודל שהוא שנמצא בהיררכיה של echoes מודל, זורק בסופו של דבר איזשהו איבנט לאבא שמחזיק אותו, לאובייקט שנמצא מעליו, ואם אני צריך להתקן משם איזשהו אובייקט אחר, שהוא עדיין מודל או קולקשן, אני עושה את זה מתוך המודל, ולא תמיד מהוויו. שאלה, כן? אחרת לעשות את זה ככה, שהמודל מעתקן את האחרים, במקום ש... אפשר לעזור לשאלה? אחרת את זה ככה שהמודל מעתקן את מי ש... מישהו רוצה להתקן, במקום שאנשים ירשמו עליו, אנשים, מודלים אחרים ירשמו עליו. אוקיי, אז השאלה הייתה, אם בחרתי שהמודל יעדכן את שאר ה... מה שעשיתי זה למעשה השתמשתי במנגנון של Backbone. Backbone מעדכן לבד, אני נותן לו callback לאיזשהו איבנט, והתחברתי למנגנון הזה בעצם, למנגנון שמעדכן את המודלים. הכוונה שלי כאן היא זה ש... אם איזשהו, יש לי שלושה מודלים לדוגמה שכמו Backhouse Player, שאחד מהם מתעדכן באיזשהו מידע שהאחר צריך, אז אני דואג להתקן את אותו מודל, לשים את הקוד הזה בעצם בתוך Echoes מודל ולא באובייקט אחר של View או מה שזה לא יהיה. עוד שאלות? אתה כאן? לא. כן, אפשר. אוקיי, אז השאלה הייתה, האם הדיזיין של Echoes זה מספיק גמיש כדי להוסיף שירותים אחרים מלבד יוטיוב? והאם הדיזיין של Echoes? אז למעשה Echoes הוא dedicated ליוטיוב בשלב הזה. הייתה כן מחשבה לשלב את וימאו. לגבי האם אפשר לשלב את וימאו בקלות בארכיטקטורה שאקוז בנוי עליה? אני חושב יותר בעיקר לירושה, אז הדיזיין מאוד גמיש, כן אפשר להוסיף שירותים אחרים, זה דורש כמובן פיתוח, אין לי זמן הערכות כרגע. סליחה? לבקבון יש מנגנון של סוג של אינריטנס, כן, כן. אינריטנס של JavaScript. אז אני אחזור לנושא של ה-Change Events. אז בעצם כשכל השינויים במודל שלי או באחד מהמודלים קרו, אני דואג לעשות את כל השינויים ולעכל את השינויים האלו בתוך Echoes מודל, ובקבון דואג בעצם לעדכן את הקולבקים שנרשמו לשינויים האלו, בין אם זה Views או בין אם זה קולקשנים אחרים או מודלים אחרים. אז זה היה למעשה Echoes מודל. אני רוצה לעבור לביו, שבעצם מקבל את המודל כרפרנס, והוא מחליט מה להציג מכל המידע הזה שמאוכלס בתוך Echoes מודל, ואיזה אינטראקשנס לצרף לו.
אז ה-view שלי מורכב מאיזשהו אובייקט כללי שהוא view של האפליקציה כולה של Echoes, והוא מחובר כרפרנס ל-Echoes מודל. ה-view הזה בעצם מכיל איזשהם תת-views, כמו לדוגמה search שראיתם, איזשהו פילטר שאומר האם אני רוצה לחפש עכשיו פלייליסט או וידאו, הוא יכול להציג לי את הפייג'ינג, את כל הנגן שנמצא בתחתית של Echoes, והוא מציג עוד איזשהו view שמסומן שוב בצהוב. זה ה-view המיוחד בתוך Echoes view, שהוא view שלא משתנה, הוא בעצם view שמשנה את מה שמוצג בתוכו. למעשה כל ה-views הירוקים, מה שקורה ב-Echoes הם פשוט סניפטים של HTML שכתובים כבר בתוך index HTML של Echoes, והם פשוט views שמתחברים לאותו אלמנט שמתאר את אחד ה-views האלה. ומבחינת קוד, ככה זה נראה, ככה ה-Echoes view, ה-view הכי עליון של האפליקציה נראה. הוא פשוט מגדיר רשימה של views שהם כביכול סטטיים, הם לא משתנים, תמיד מוצגים, הם כן משתנים מבחינת תצוגה, אבל הם סטטיים, הם לא מוסרים מהמסך. כאשר אחד ה-views שהוא הצהוב, שאנחנו תכף נגיע אליו, הוא בעצם ה-view שמשנה בתוכו איזשהם sub-views שכל פעם מרנדרים איזשהו מידע אחר. אז את התרשים הזה שראיתם, אני כבר אגיע לשאלה, אני רוצה רק להראות לכם איך בעצם ה-views מחולקים על האפליקציה עצמה. כל ה-views שראיתם מקודם פשוט מיוצגים כאן בתור הקוביות הירוקות, אלו ה-views הסטטיים, הם תמיד נמצאים בכל הסקרינים של האפליקציה. לחלקם יש sub-views, כמו לדוגמה הנגן של יוטיוב שמחזיק בתוכו 3 sub-views. ויש לי את ה-view המרכזי, שהוא בעצם ה-view שמשתנה. הייתה שאלה שם? שנייה. כן. צריך הבידים. אמרת שאתה מעלה בהתחלה את כל ה-view-ים. אבל נגיד, אם אתה משתמש חיי היום רום רק 20% מה-view-ים, זה מה אתה מעלה את כולם מההתחלה? במקרה של Echoes, אני יודע כבר מבחינת הארכיטקטורה שאני כן משתמש בכל ה-views, אז יש לי בעצם קובץ אחד שטוען את כולם, ואני יודע שאני חייב ליצור אינסטנס לכל אחד מה-views. איך אני מעלה אותם? אני משתמש ב-require.js, הוא טוען לי אותם on-demand. אז אני חוזר ל-view הצהוב הזה, זה ה-view שמשתנה, הוא ה-view היחיד שמשתנה בתוך Echoes. נכון לעכשיו, אני אראה לכם בדיוק מה משתנה בו. סליחה. אנחנו נגיע עוד מעט לאיך ה-view הזה משתנה, כי הוא קשור למודל שהוא מתחבר אליו. זה הנושא הבא, השקופית הזאת בעצם מראה את בעצם את התת מודלים או את המודל עצמו של הפלייר שכל view מקבל. בעצם אני מעביר לכל ה-views שראיתם את המודל של Echoes, וכל view מחליט איזה תת מודל או איזה תת קולקשן או איזה פיסה של מידע הוא רוצה לקחת מה-Echoes מודל, ותפקידו זה פשוט לרנדר את המידע הזה שהוא מיועד לרנדר. אז יש לי כאן ה-views הירוקים, שוב, חלקם מקבלים את YouTube מודל ויודעים לפעול רק עליו, להציג חלקים של מידע ממנו, או להתקן אותו במידע כזה או אחר. יש לי views שמתחברים לפלייר מודל, הם יודעים להציג איזה שיר התנגן כרגע, לתשאל כמה זמן השיר הזה מתנגן וכן הלאה. יש לי את ה-user מודל, שזה המודל שמתחבר ל-user ביוטיוב, עושה את האותנטיקציה ומביא מידע על ה-user, כמו תמונה, פרטים של ה-user, השם שלו וכן הלאה. וככה בעצם מחולקים המודלים, כאשר את ה... אני כבר אגיע. כאשר ה-view הזה, שאנחנו תכף נגיע ל-view שמשתנה, ה-switchable view, מקבל תמיד, תמיד בארכיטקטורה את המודל של כל האפליקציה, את המודל של כל Echoes. שאלה. יש לי שאלה.
אם הבאתי נכון, אתה ציין לה שהמודל היה מודל של האקוז, שהוא די כל מודל, ושיש לו שלושה סוגרות, שהם גם כן רפרנס למודלים, לשלושה מודלים שונים. עכשיו אתה מביא, הבאת לדיון שלך רפרנס לכל אחד מהמודלים הפנימיים או לחיצוני, ועכשיו כשהבאת, אם שהבאת לחיצוני, ואם כן, אז למה את החיצוני ולא את החלקים הפנימיים? כן, אז לרוב מה שבחרתי לעשות זה להעביר לכל ה-views שנמצאים ברמה ראשונה, כלומר ממש ברמה ראשונה מתחת ל-application view, ל-echoes view, את המודל של האפליקציה, וכל אחד מה-views האלו בוחרים איזה חלק מהמודל הזה להעביר הלאה. בוחרים אולי לקחת חלק רק את ה-YouTube מודל ולפעול עליו. הרעיון הוא שבעצם ליצור איזשהו מיני ויוז שמקבלים את המודל של כל האפליקציה, והם כבר מחליטים על מה להראות. זה רק ברמה ראשונה כזאת. זאת ההחלטה. אז אני רוצה להגיע בעצם לאתגרים שהתמודדתי איתם כאשר עבדתי עם הוויו של אקוז. אז בעצם, כמו שראיתם, אחד האתגרים זה לדאוג לעשות סוויץ' לביוז ולהראות כל פעם איזשהו ויו אחר באפליקציה, איזשהו סקרין שמשתנה, איזשהו פייג' שמשתנה באפליקציה. הפייג' הזה באקוז יכול להציג לי פעם את הפייבורט שלי, פעם את ההיסטורי, פעם תוצאות חיפוש של פלייליסט ותוצאות חיפוש של וידאוז. זה יכול ללכת להרבה מקומות. אז לדוגמה, יש לי את הוויו שמציג את התוצאות חיפוש של הוידאו, וזה איזשהו פאטרן שזיהיתי שנכתב בשבילו הרבה הרבה קוד, והוא יכול להיות בשימוש חוזר גם במקרים אחרים של וויו. אז מה שיצרתי זה סוג של איזשהו extension לבקבון, נקרא Backbone Switcher, ואחד המטרות בבקבון סוויצ'ר הייתה בעצם לתת לי את האופציה להחליף בין views בצורה מאוד נוחה. רציתי לדאוג לכל הנושא של memory leaks, שלא יווצרו לי איזשהו zombie views שכבר אני לא מציג אותם במערכת, אבל הם עדיין נמצאים לי בזיכרון ותופסים משאבים. רציתי להגיע לקונפיגורציה מאוד קלה לסוויצ'אבל view, כך שאני אוכל להגדיר באמצעות הקי המסוים הזה של סוויצ'ר, ולהוסיף עוד views שהתווספו לי במהלך חיי הפרויקט הזה. ולמעשה, מה שסוויצ'ר עושה, רציתי שהוא יעבוד ביחד עם הקונבנציה של בקבון, שיתחבר למודל מסוים ויאזין לאיזשהו שינוי באטריביוט במודל, וכתוצאה מהשינוי באטריביוט, אני פשוט אציג את אותו רפרנס לביו שאני מראה כאן. אז לדוגמה, הסוויצ'ר באקוז מאזין לשינויים באטריבוט שנקרא route, שזה בסופו של דבר הנתיב שאני רוצה להציג בתוך אקוז, ואותו route יש לו values כמו videos, explore, playlist והיסטורי, ועוד views נוספים, כאשר מה שסוויצ'ר עושה יוצר פשוט instance חדש כל פעם מאותם רפרנסים שנתתי לו כאן. כן. למה לא השתמשתי במריונט? רציתי ללמוד את בקבון. מריונט עוד היה קצת בחיתולים, עוד כשעבדתי על אקוז. זה הכל. אז עוד אתגר נוסף היה בעצם לרנדר קולקשן. קולקשן של אובייקטים. קולקשן הזה לדוגמה, זה אותו מערך, אותו ריספונס של וידאוים שקראתי בה, שחזר לי כתוצאה מקריאה של API של יוטיוב. כך שלמעשה מה שקיים לי היום זה, יש לי איזשהו קולקשן שמביא את הריספונס הזה ומתחבר לסוויצ'אבל ויו. הקולקשן הזה זה כמובן איזשהם מודלים, לכל מודל התאמתי איזשהו view, וזה בעצם איזשהו pattern שמאוד חוזר על עצמו כשמפתחים בבקבון, סוג של רינדור של קולקשן. אז נכון שיש איזשהם plugins שבסך הכל מממשים בסופו של דבר איזשהו collection view, כן? view שיודע לרנדר קולקשן, להתאים view לכל מודל שנמצא בקולקשן,
אז שוב, המטרה שלי ביצירה של הפלאגין הזה הייתה, שוב, קונפיגורציה מאוד קלה, מאוד מינימליסטית של collection view, כזאת שגם תוכל בעצם להרחיב את backbone ולא לדרוס או לא ליצור עוד איזשהו אובייקט חדש. רציתי גם שהאובייקט הזה, שהאקסטנשן הזה ידע לנהל זיכרון וידע בעצם להיפטר מ-views שרינדרתי בצורה כזאת שלא תשאיר memory leaks. ובסופו של דבר רציתי גם ליצור איזשהו מנגנון של איבנטים, כך שאני, כל view שמתרנדר בעקבות הקולקשן יוכל לזרוק איזשהו איבנט שאותו parent view יוכל לתפוס ולהעביר הלאה. אקסטנשן נוסף זה, לא יודע אם ראיתם מה היה כאן, אני שוב אראה את התוצאות. זה לא שוב קינג ג'וליאן, אבל יש את הנושא הזה שאני מדפדף, אני עושה פייג'ינג, אז יש את הטרנזישן הזה. הטרנזישן הזה בעצם, מה שהוא עושה הוא בסופו של דבר מרנדר איזשהו ריספונס חדש, שאני מתשל את יוטיוב כל פעם ב-24 תוצאות, אז הפייג' הבא יביא לי עוד 24 תוצאות, אז במקום להציג את זה ככה סתם, רציתי איזשהו טרנזישן שידע לעשות את זה. אז שוב, עוד אקסטנשן שפיתחתי, לא ראיתי עדיין איזשהו אקסטנשן בבקבון שעושה את הדבר הזה, זה לדאוג לאיזשהו טרנזישן שיתחבר לכל רנדר מתוד שהוא, שאני יוצר על אובייקט בקבון, וידע לחבר לו פשוט טרנזישן. זה פלאגין מאוד פשוט. הרעיון שלו גם להתחבר לספרה שנקראת Animate CSS, יש עוד כמה ספריות שקיימות, שהם בעצם נותנים לכם איזשהו יכולות של טרנזישנים בנויות, כך שאתם פשוט יכולים לתת את שם הקלאס, והוא ייצור את הטרנזישן לבד על הוויו הזה. אתגר נוסף היה בעצם לחבר בין כל האקסטנשנים האלו. אז היה לי את האקסטנשן של הטרנזישן ואת האקסטנשן של הקולקשן ויו, שזה למעשה מה ש... זה למעשה הוויו הזה שמוצג כאן בכל הוידאו האלו של המסך. אז שני אקסטנשנים במקרה הזה יש להם איזשהו רנדר מתוד משל עצמם, ונתקלתי באיזשהו אתגר שאקסטנשן אחד דרס את הרנדר מתוד של השני, ואז לא יכולתי להשתמש באחד מהם. אז מה שעשיתי, יצרתי את Backbone Beamer. Beamer למעשה הוא dependency לשלושת האקסטנשנים שראיתם עד עכשיו, ה-collection view, ה-transition וה-switcher. הוא למעשה איזשהו נקודה אחת שבה כל האקסטנשנים יכולים להירשם לבקבון ולהוסיף את עצמם, להרחיב את Backbone. הרעיון היה בעצם לכתוב קוד מאוד נקי, מאוד מסודר, מאוד מינימליסטי, שיודע להרחיב את היכולות של בקבון בלי לשבור את הספרייה, בלי לדרוס את האובייקטים הקיימים. לא יודע אם יצא לכם את האופציה לדרוס נגיד איזשהו רנדר מתוד או סט מתוד או פאץ' מתוד של כל מתודה שנמצאת בבקבון. צריך לשמור רפרנס למתודה של הפרוטוטייפ וסיפור שלם. אז בקבון בימר עושה את זה בצורה מאוד קלה, מאוד מינימליסטית. ראיתי בו סוג של package manager, מי שמכיר את Node.js או את Bower של Twitter, אז אני רואה בבימר כסוג של package manager, שפשוט מהווה איזושהי נקודת כניסה אחת לכל האקסטנשנים שבוחרים כן להכניס לפרויקט שמפותח בבקבון. בימר הוא open source, נמצא בגיט-האב, יהיה לינק להרצאה אחרי זה. כן, גם האקסטנשנים אחרים הם אופן סורס. אגב, גם Echoes Player הוא פלייר שהוא אופן סורס לגמרי. אתם יכולים להיכנס לקוד, לעשות פורק, להציע פיצ'רים, לעשות פלייר משלכם, מה שבא לכם. זה פרויקט פרונט-אנד לגמרי, אין כאן שום סרבר סייד מלבד הסרברים של יוטיוב, שדאגו לשרת אותי טוב. אז קצת על האקסטנשנים, בעצם מה בימר חוסך לנו, מה ה-added value של בימר. בימר בעצם נותן לעשות אינטגרציה לתוך המתודות של בקבון, אם זה מתודות מובנות, אם זה initialize render
ומתודות דומות, כאשר הוא דואג בעצם לעשות את זה בנקודה אחת בקוד, ולא ליצור איזושהי שרשרת של פרוטוטייפ שאני מחזיק, אם איבדתי לפרויקט של איזה שהם 10 פלגינים, אז אני לא רוצה שאורך השרשרת שלי בג'אבסקריפט של הפרוטוטייפ יהיה באורך 10, אז בימר דואג לקצר את אורך השרשרת ל-1, כאשר הוא דואג בעצם להפעיל גם את פונקציות שהיוזר אוסיף. לדוגמה, אם יצרתי פונקציית רנדר משל עצמי ושמתי טרנזישן שגם נותן איזשהו פונקציית רנדר, אני דואג להפעיל את שני הפונקציות האלה. אחרון חביב, אובייקט הראוטר. אובייקט הראוטר באקוז, גם הוא מקבל רפרנס למודל, ואני רואה בו למעשה את נקודת ההתחלה של אקוז. בלי הראוטר, אקוז לא יעבוד, לא יתחיל את הפעולה שלו. וכמו שאמרתי בהתחלה, הראוטר משמש לי כמעין מפה לשייט בתוך אקוז. כאשר יש לי ראוטים לנקודות מסוימות, לסקרינים מסוימים בתוך אקוז. כאשר כאקספשן, יש לי ראוט אחד, מכיוון שאין לי כאן קוד סרבר סייד, יש לי ראוט אחד שדרכו אני מתחבר למשתמש ביוטיוב, אני מקבל access token ב-URL, ואני שומר את access token כדי שאני אוכל לבצע קריאות נוספות לתשאול על היוזר, כמו לדוגמה, אני רוצה להביא את הפלייליסט של היוזר, ועוד פרטים אחרים שלא מקיים לי כתוצאה מקריאת REST ל-API של היוזר ביוטיוב. אז זה exception של שאני משתמש בראוט הזה בשביל הצרכים האלו, ולא בשביל ניווט. אז בקוד השתמשתי בקונבנציה שוב של Backbone, הגדרה נקייה של אובייקט הראוטס. יש לי ראוט ויש לי קולבק מסוים שיודע לטפל בו. הקולבקים כולם בעצם מעדכנים את המודל באיזה ראוט אני רוצה להראות באותו רגע, ואז אותו switchable view שראינו יודע להציג את ה-view בהתאם. ואמרתי שהראוטר הוא נקודת ההתחלה. למעשה הראוטר משתמש בנקודה הזאת של Backbone History Start, ואחרי השורה הזאת, Backbone History Start, הראוטר וה-Backbone כולו בעצם הולך ל-URL ומנסה להבין איזה URL, איזה view אני רוצה להציג כרגע, ומציג את אותו view. כך שאם תעשו refresh, אם תעשו like בפייסבוק, הראוטר יודע לקבל את את ה-URLים האלו ולהציג ישר את ה-view של כל ראוט. אז אלו דוגמאות למה הראוטר משמש. אם זה לאופציה של איזה חיפוש אני רוצה לעשות, אם זה וידאו, אם זה פלייליסט, איזה שיר אני רוצה לנגן כרגע, שאני עושה לייק לפייסבוק, אני נותן איזשהו URL לשיר, בדומה ליוטיוב, ואיזה פלייליסטים אני רוצה לנגן, או איזה וידאו אם אני רוצה לנגן שקשורים ליוזר שלי. אז זה היה למעשה ארכיטקטורה של אקוז, ואני רוצה רק להראות את הפלואו של איך אקוז פועל בסייקל הזה שלו. אז הפנייה מגיעה מה-URL ומעדכנת את המודל באיזה URL, איזה ראוט קיים. המודל, אם צריך, פונה לשירותים שלו ביוטיוב או במקומות אחרים. וכתוצאה משינויים במודל נזרק איזשהו איבנט, כאשר ה-Echoes View מקבל את השינויים האלו, הוא דואג לרנדר את ה-HTML, להדביק את ה-JavaScript ואת ה-Interactions בהתאם, ו הסאב-ויוז דואגים בעצם לתקשר חזרה או עם המודל דרך המודלים שהודבקו להם, או דרך הראוטר, אם זה לדוגמה איזשהו לינק שנמצא באנקור אלמנט. אז את כל ההחלטות כאן, את כל הארכיטקטורה שהצגתי כאן במצגת, ניסיתי להגיד לאיזשהו בוילר פלט. זה בוילר פלט שהתחלתי, הוא נקרא טימבר, הוא פרויקט אופן סורס שנמצא בגיט-האב, והוא מממש בעצם את כל ההחלטות הארכיטקטורה והדיזיין ששמתי כאן באקוז, כך שכשאני אתחיל או כשמישהו מתחיל בעצם פרויקט באקוז, בבקבון, הוא לא יצטרך
לעבור את כל המסכת הזאת של האתגרים. יש לו את, את כל הנושא הזה כאן פתור, את כל הארכיטקטורה המובנית בתוך הפרויקט הזה. זה הכל. אם יש שאלות, אני אשמח לענות. אין איזה כמו Angular Seed, שאתה עשית משהו בסגנון, אין משהו מובנה שבקבון מציעים? לא, בקבון לא מציעים איזשהו בוילר פלט מובנה. יש כל מיני בוילר פלייטס שאפשר למצוא או בבאואר של טוויטר, בפקאג' מנג'ר של טוויטר, או שיש פרויקטים שראיתי שמסתובבים בגיט-האב, שבסופו של דבר באואר לוקח מהם, אם זה בקבון סקלטון או דברים כאלו. יש פרויקטים נוספים כמו מריונט, צ'פלין, טוראקס, עוד איזה שניים אחרים שמממשים איזשהו סוג של אפליקיישן פרמורק על בקבון. זה מה שיש היום. עוד שאלות? הרעיון הזה של האקוס נקודה מודל, הראשי בעצם, שבעצם הכי בתוכו את כל המודלים, זה נחמד, זה כאילו יצאת בין מעין איזשהו מכסה, או מכסה של האפליקציה, למודל, ואמרת שהפלואו של האיבנטים מגיע מהוויוז מלמטה, ובעצם הם משווים, כמו עושים טריגר איבנט שהמודל בעצם עושה משהו על גביהם, הוא בעצם מקשיב לאיבנטים האלה, האקוס מודל? המתודולוגיה, הפילוסופיה שאני נוקט בה כשאני מפתח בבקבון, זה שהוויוז, הבקבון ויוז הם לא בעצם ויו במובן הקלאסי של MVC, הם למעשה קונטרולרים של חתיכות של ויוז. הם צריכים לדאוג לעדכן את הדאטה, את המודל שמודבק אליהם, והם צריכים גם לממש איזשהו ליסנר שיודע בסופו של דבר לרנדר את המודל הזה כשיש שינויים כאלו או אחרים. אז למעשה, לשאלה שלך, הוויוז האלה צריכים לעדכן את המודל בכל דאטה שהם צריכים לעדכן. בעצם המודל הזה מקשיב לכל האיבנטים שאפשר, ה-possible events, כאילו, בכל המערכת. תלוי איזה מודל זה. אם זה מודל ספציפי של איזשהו YouTube item, אז כל מה שהוא עושה זה רק לעבוד על מודל ספציפי של YouTube item. ואקוז מודל דואג להקשיב לשינויים בקולקשן שמחזיק את כל היוטיוב אייטמס, והגלגל הזה הולך הלאה. יש לו גם פלאגין של קולקשן. סליחה? יש לו גם פלאגין של קולקשן בעצם. נכון. נגיד, חשבת על מודלים אבסטרקטיים, כאילו נגיד לנביגיישן בר למעלה או למנים, שמאל, זה יכול להיות קולקשן של מודלים, מודלים אבסטרקטיים אומנם, אבל כאילו, עד איזה רמה כאילו... נגיד, הנב בר למעלה והנב בר מצד שמאל. זה ויוז. נכון, זה ויוז. כמו שאמרתי באמצע המצגת, כל הסאב-ויוז שנמצאים ברמה אחת מתחת לאקוז ויו, מקבלים את אותו מודל, את המודל של האפליקציה, כרפרנס. הם בוחרים, הם עובדים בסופו של דבר על אובייקט אחד, על אקוז מודל אחד, והם פשוט מממשים כויו, כגרפיקה, חלק מהדאטה הזה ומרנדרים אותו לויו. אז הוויוז הם רבים, אבל הם פועלים על אובייקט אחד של דאטה, הם לא משכפלים אותו. אין לי איזושהי אבסטרקציה של איזשהו מודל גנרי כזה או אחר. אבל נגיד, כל דבר יכול להיות מודל, נגיד גם כפתור ואופשן אפילו בתוך סלקט, זה הכל יכול להיות כאילו קולקשן ומודל. פשוט להזכיר לדעת עד איזה רמה, כאילו, איך עצרת על עצמך, כאילו. אוקיי, אז... סלקט זה קולקשן של אופשנים, אז נב בר זה גם איזשהו קולקשן של אפשרויות, וכו' כן, אז התשובה היא לא פשוטה, כי השאלה לא פשוטה, אבל מה שאני מנסה לעשות במקרים כאלו, זה להבין האם חתיכת ה-UI שאני כן רוצה לרנדר, האם הדאטה שהיא מציגה, האם האינטראקציה שהיא עושה, קשורה בהכרח כבר לדאטה שקיים לי במודל. לרוב אני קודם חושב על המודל או מצפה לקבל את המידע של המודל ואז להדביק לו ויו. כך שאם לדוגמה אתה מדבר על אופצ'נים שיש לי באיזשהו נביגיישן, אז אני מנסה לחבר אותם לדוגמה לסוג הראוט שאני רוצה לעשות באפליקציה. זה הרמה הזאת. איך אתה מתמודד עם SEO?
אתה שאלת על SEO במיטאפ? לא, אוקיי. אני לא מתמודד עם SEO, אבל הסוג של הארכיטקטורה שבה נקטתי כאן, למעשה מאגדת את כל המידע, את כל מה שזורם, האינטראקציות, המידע של ניגון והמידע של חיפוש, כל הנושא הזה מתאגד בסופו של דבר במודל של האפליקציה, במודל של אקוז. ככה שאם לדוגמה תשתמש בקרולר וב-API של Google Search, הם נותנים לך איזשהו API לעשות קרולינג לאפליקציות Ajax. מה שאתה צריך פשוט לעשות זה לחבר את הקרולר הזה לאקוז מודל ולבנות לו את הלוגיקות שלו. אז יש לך את כל הדאטה, את כל מה שאתה צריך בתוך האקוז מודל, ואתה פשוט צריך לעשות פוסט לשרת שלך, ואם יש איזשהו SEO שיודע לרנדר איזה שהם טמפלטים. לרוב לא יודעים להתמודד עם הראוטר ועם הסינגל ווב פייג'ר, אפליקיישן הזה. מי לא יודע להתמודד? כל הקרולרים לא יודעים להתמודד, אלא כן אתה עושה איזה טריק עם הסלאם או משהו כזה. עם השאשפק, סליחה, משהו. כן, אז לא יצא להתמודד עם זה, אבל הייתי משלב כאן סוג של סרבר סייד רק בשביל שירנדר את המידע של של הראוט, אם משתמשים בהש, בראוט. יש לך גם שאתה יכול לעשות את הסינגל ווב פייג'ר. להפנות אותך לא לשים דברים כמו דילים ודיספליי נל, דברים שקורי לך לא מתעצבן עליהם קצת, או לא אין. למשל, אקוז מודל נותן לי גם את האופציה לעשות, לחבר את גוגל אנליטיקס לכל פעולה שאני ארצה בכלל להקליט בתוך גוגל אנליטיקס, אם זה ניגון של וידאו מסוים, אם זה ניגון בכלל, זה כמעט אותה תשובה לשאלה אחרת. יש כאן אנשים ששאלו במיטאפ שאלות, יש כאן אותם אנשים נמצאים כאן? כן. שי, יש כאן שאלה? אם אתה יכול להתייחס לעניין של דאטה ביינדינג, ספציפית לבקגראונד מודל ביינדר, לעומת מה שאתה עשית? כן, אז לא השתמשתי בביינדינג כלשהו, פשוט המטרה שלי הייתה להכניס כמה שפחות דברים לתוך אקוז, כמה שפחות לתחזק. איזשהו פלאגין של ביינדינג שכן אני אוהב, זה פלאגין שנקרא סטיקית, בקבון סטיקית, שיצרו אותו גם אותם חבר'ה של דוקימנט קלאוד. פלאגין מאוד נחמד, ממליץ לקרוא עליו להשתמש בו.